קניתי כל שם אחד בזמן הקטע תהיה מסכן שתקלה לקחת אותי סיבוב שלנו אנחנו לא עצרנו למלא כבר 80 שקל, את חייבת 80 שקל. לצלם אותם? כן. לא, הפסדתי 50 שקל, היא לא צריכה. מה רצית על זה שהיא תצרח? התערבתי איתה ב-50 שקל, שהיא תצרח, כן. איזה חצופה, סליחה. שיילי, עכשיו בכוס שלהם. לא, שמעתי צרחות, זה את. לא, זאתי, היא צרחה. שיילי, מי צרח? היא או את? היא צרחה? נו, איך היה? כן, זה לא אותי. את צרחת?